עוד יום של משלוחים. כל כך מעצבן. הבחור הזה עם העגלה זז כל כך לאט. אם הוא לא יזוז מהר יותר, לא יהיה לי זמן לשוק. היום הוא יום מיוחד, יום רביעי, יום שוק. אני קמה מוקדם יותר בימי רביעי ולוקחת את המסלול הארוך לעבודה כדי שאוכל לעבור בשוק. אופס, צריך לפקוח עין על הילדים הקטנים האלה. אני כל כך אוהבת את השוק. אני פשוט אוהבת את זה. תראו את הפרחים המתאימים האלה. והירקות. הלוואי שיכולתי לאסוף כמה מהם. אבל אני חייבת להשאיר מקום בעגלה למשלוחים שלי. היי, הנה החבר שלי ג'וי, העגלה האפורה. הוא עדיין לא למד איך ללכת לעבודה בעצמו. רציתי לספר לכם על החברה הכי טובה שלי. קוראים לה מיו. היא התחילה לעבוד במסעדת סושי טבעונית, מקום מגניב בסיאטל, והיא ממש אוהבת את זה. האנשים נחמדים מאוד. היא בעצמה טבעונית, אז זה באמת מתאים לה. הבעיה היחידה היא שדי צפוף שם במסעדה. אין הרבה מרחב. היא באמת הייתה רוצה לעבוד בחוץ, ליהנות מהאוויר הצח ולראות את העולם, בערך כמו בעבודה שלי. אז הבטחתי לה שאדבר עם הבוס שלי. במקרה, החברים שלי, שמחה ודן, נתקלו במיו כשהיו במסעדה שלשום. איזה עולם קטן. מוטב שאפסיק לפטפט ואתחיל לזרז עניינים כדי שאוכל להגיע לעבודה בזמן. יותר מדי מכוניות. אני יכולה לבצע משלוחים בלי כל הזיהום שלהן. מגניב! אתם חושבים שהוא אמיתי? הנה הם, קוקו וקוקו, תמיד מקדימים לעבודה. טוב, כל הכבוד להם. אני אישית מעדיפה למצוא קצת זמן לטייל ולראות דברים מהנים. אתם חושבים שזה בסדר שאני חונה לבד בצד? אני מאוד אוהבת להאזין לפודקאסטים שלי. אוקיי, אני יודעת. אני אנסה להיות יותר ידידותית. בוקר טוב, קוקו וקוקו. החנייה מעט צמודה בחנות הזו. יש לי את אותה בעיה כל יום. אני באמת חייבת לדבר עם בעל החנות כדי שיזיז את הדלי. זה היה יום ארוך. הלוואי שהלקוח שלי כבר היה יוצא. משלוח הקפה שלו מתקרר. כמה זמן הוא מצפה ממני לחכות? אני עייפה. אני צריכה כוס קפה משלי. היי, נזכרתי עכשיו ברומבה שמנקה את הבית היום. הוא מדהים, נכנס לכל פינה. כל כך נחמד לחזור הביתה לבית נקי. אני חייבת לנוח עכשיו לקראת עוד יום של משלוחים. קוקו, שייק, בננה. שייק,